אנשים, אני דניאל מערוץ מיי ולוג, והיום בסרטון אני עומד לענות לכם על שאלה שאני בטוח שרובכם פשוט ממש רוצים לדעת את התשובה שלה. השאלה היא בעצם, כמה כסף יוטיוברים מרוויחים? קודם כל, לכל האלה שלא ידעו, כן כן, יוטיוברים מרוויחים כסף מהסרטונים שלהם. נכון, לפני שצפיתם בסרטון הזה, לרובכם הייתה פרסומת, אז בדיוק, מהפרסומת הזאת אנחנו היוטיוברים מרוויחים כסף. אבל ממש שנייה לפני שאני מתחיל עם הסרטון הזה, אם אתם עדיין לא רשומים לערוץ, אל תשכחו להירשם לערוץ, כדי להתעדכן בכל סרטון חדש שעולה, ובואו נעשה ככה. אם אנחנו מגיעים עד יום שני ל-27,000 רשומים, אני עומד לעשות מתיחה שבה אני נועל את חבר שלי בחדר מדרגות, ובעצם אתם כבר תראו את זה אם אנחנו נגיע עד יום שני ל-27,000 רשומים. רוב היוטיוברים מרוויחים למעל דולר ל-1,000 צפיות. זאת אומרת, כל 1,000 צפיות אנחנו מרוויחים מעל דולר, וגם יש כאלה שמרוויחים פחות מדולר, אבל זה אני לא בטוח. אבל כמה דברים רגע לפני שאני מגיע לעיקר של הסרטון הזה, אנחנו לא מרוויחים כסף על לייקים שאתם עושים. כאשר אתם נרשמים לערוץ, גם אנחנו לא מקבלים שום שקל, שום דולר, ואותו דבר גם אם אתם משתפים את הסרטון. אנחנו בעצם מקבלים רק כאשר אתם צופים בסרטון ויש את הפרסומת. כמובן, אם אתם צופים למשך זמן ארוך יותר בפרסומת, אנחנו מקבלים יותר כסף. כמובן, אם אתם לוחצים על האתר של הפרסומת, אנחנו גם מקבלים יותר כסף. כן, אבל עכשיו אני רוצה לעבור לנושא העיקרי של הסרטון הזה, וזה בעצם כמה כסף יוטיוברים מרוויחים. חשוב לי לציין שמה שאני עומד להראות לכם עכשיו זה לא בהכרח הכסף המדויק שיוטיוברים מרוויחים, זה רק בערך. אז יאללה, בואו רגע נעבור למחשב, ואתם עומדים לראות כמה יוטיוברים מרוויחים בערך. אוקיי, אז הנה, אני נמצא פה באתר בשם Social Blade, שיש בו כל מיני נתונים. נגיד אני אכנס לערוץ שלי, ואתם יכולים פשוט לראות פה נגיד כמה רשומים עולים לי ביום. לעומת זאת, בואו רגע נעבור לערוצים הגדולים בישראל, וגם אחר כך נעבור לערוצים הגדולים בחול, ונראה בעצם כמה כסף הם מרוויחים. אוקיי, עוד פעם חשוב לי להגיד, הכל פה זה השערות, זה לא בהכרח נכון. לדוגמה, פה אפשר לראות ביום שהוא העלה ולוג, שבעצם הוא הרוויח בין נגיד 103 דולר ל-1,600 דולר, למרות שה-1,600 דולר לא הגיוני בכלל, זה יותר לכיוון ה... 103 דולר. אותו דבר בשאר הימים, אבל עוד פעם, הכל פה זה השערות. 1,500 דולר לדוגמה, לא הגיוני שמרוויחים על 100,000, אפילו 200,000 צפיות. בואו נעבור דקה לערוץ שלי. לערוץ שלי, לדוגמה, נרשום פה מיי ולוג. כמו שאתם רואים, נגיד, רשום פה בין 10 דולר ל-155 דולר. עכשיו אנחנו עומדים לעבור ליוטיוברים בחול, ואתם עומדים לראות פשוט את הרווחים המטורפים שיש להם ביוטיוב. לדוגמה, נתחיל מהיוטיובר, הקצב צמיחה הכי גדול כרגע ביוטיוב, וזה בעצם לוגן פול. הכסף שעושה מיוטיוב, כמו שאתם רואים, אלו באמת סכומים מאוד גבוהים. לדוגמה, בין 3.2 אלף דולר, בין 51 אלף דולר. נגיד לדוגמה, יש לו סרטונים שהוא באמת מרוויח 20,000 דולר על סרטון. אני אגיד לכם, ככה גם אתם יכולים לחשב את זה בעצמכם. זאת אומרת, קחו לדוגמה נגיד את האלף צפיות, ופשוט אלף צפיות שוות דולר אחד. כמו שאתם רואים, אתם יכולים גם לראות בערך כמה הוא מרוויח. זה סכומים מטורפים, אבל עוד פעם, היוטיוברים בארץ לא מרוויחים סכומים כאלו. אבל בעיקרון, כמו שאתם רואים, יוטיוברים בארץ לא מרוויחים סכומים כל כך גבוהים. כשאני אומר סכומים כל כך גבוהים, אני מדבר ביחס ללחיות עם הכסף הזה ודברים כאלה. זה בעצם היה הסרטון שלנו ליום. אני הייתי דניאל מערוץ מיי ולוג. אם אתם עדיין לא רשומים לערוץ, אל תשכחו להירשם לערוץ. עוד פעם, אם אנחנו מגיעים עד מחר ל-27,000 רשומים, תעלה מתיחה שאני בעצם נועל חבר שלי בחדר מדרגות. אל תשכחו לסמן בלייק, ואנחנו נתראה בסרטון הבא. יאללה, ביי. אם אתם עדיין לא רשומים לערוץ, פשוט תלחצו על הכפתור באמצע, ככה אתם מקבלים עדכונים על כל סרטון חדש שעולה, מתיחות, אתגרים ובלוגים.